eliminated the most wanted target. Good job. מאמי, אפשר לאכול? לא. יאללה, מאמי. בן זמן. גן, יש... יאללה. הוא פירק אותי! יאללה, סלמה. שירקתי אותך, אביחי? יא מניה, גן. אתה חכם עליי שאני זוהר, שאני מלך? אתה היית מלך? הייתי מזה מסכן הזה. הייתם צריכים לראות, בהתחלה חתכתי שלוש אנשים עם מסוק, חשב...